שלום לכולם, כאן זה סוכן וואן מדר פרפורס, והיום נמצא איתי כאן עידו ברוש, ווינזארד, מנהל הקהילה הישראלית של ליג אוף לג'נדס. עידו, מה שלומך? בסדר גמור, מה איתך? סבבה לגמרי. אז למי שלא מכיר, עידו הוא, כמו שאמרתי, מנהל הקהילה הישראלית בליג אוף לג'נדס, ידוע גם בכינויו כווינזארד או המכנשף, וכרגע מפיק את אליפות הארץ בליג אוף לג'נדס 2014, שמתקיימת ביום שני. עידו, אתה רוצה לספר לנו טיפה על האירוע? כן. אליפות ישראל 2014 בליג אוף לג'נדס זה בעצם האירוע השנתי של קהילת לול בישראל. אנחנו מארגנים את האירוע הזה כל שנה, נגיד שנה שעברה זה היה אונליין והזוכים טסו לחו"ל לייצג את ישראל ב-ISF ברומניה, ושנה לפני זה היה במסגרת משחקים בהוד השרון שהיה ב-2012. אבל השנה מה שמיוחד זה שאנחנו עושים את האירוע א' כל עם כמות פרסים שבאמת טרם נראתה בשום טורניר, בכל טורניר ספורט אלקטרוני בישראל, שזה 7,300 שקלים רק לטורניר ליג אוף לג'נדס, שזה א', וב', הטורניר הוא טורניר שמתקיים בסביבה סגורה שלנו, זה בעצם אירוע שהוא רק של ליג אוף לג'נדס ורק של הקהילה הישראלית של לול, והוא הולך להיות מאוד מאוד מיוחד, מאוד מאוד מגניב, מאוד מאוד מקצועי. יש לנו שופטים מקצועיים שבאים לשפוט, ויש לנו צוות שידור וצוות הפקה ומנחה ואת כל הדברים האלה, ואני חושב שהוא הולך להיות ממש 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 אדיר. כן, אני גם חושב ככה, בהחלט הולך להיות אדיר, ובקשר לזה, הרבה אנשים שואלים בכלל הפורומים, האם יש שידור חי באינטרנט של האירוע? אז כמו שאמרתי, יש צוות שידור ויש שידור, בעצם לא כל האירוע משודר, אלא רק חלק ממנו. האירוע בעצם מחולק לשני חלקים, שזה האולם שבו קורה ההופעה וקורה הטקסים וקורה המשחקים, ויש את הפסטיבל, שזה מה שקורה בחוץ. את מה שקורה בחוץ אנחנו כמובן לא נשדר, אין מה לשדר שם, זה עמדות, זה מפגש קהילתי מאוד פתוח, הגרלות על כל מיני דברים מגניבים, טורניר 1 על 1 וכאלה דברים. והדבר השני זה האולם, בעצם כל המשחקים של הטורניר עצמו, המשחק הגמר, משחק המקום השלישי, טקס פתיחה, טקס וכל הדברים האלה קורים באולם. אנחנו נשדר את זה אונליין, כמובן לא באיכות של LCS, אין לנו תקציב של LCS ואין טעם לצפות למשהו כזה, אבל בהחלט משהו שטרם נראה בארץ, ואני ממש ממש מקווה שאנשים ייהנו ממנו. כן, כנ"ל. בוא נעבור לשאלה הבאה. לאחרונה היו כמה שחקנים ישראלים שהתקרבו או הגיעו בסופו של דבר ל-LCS, זאת אומרת, ספציפית הכי מוכר זה ברוקן שארד, ויש עוד כמה שחקנים שמתקרבים לזה, אפשר להגיד די קרובים לזה. בעיקר בשנה האחרונה, ככה שהרבה מהשחקנים היותר מקצועיים בארץ השתחררו מהצבא. האם אתה חושב שאנחנו בעונה הבאה באמת נראה איזושהי קבוצה ישראלית או שחקנים ישראלים ב-LCS? שאלה מצוינת. אני האמת לא חושב שבמקומי להגיד, אני שחקן פלטינום 2, וכן אני מריץ פה טורנירים ומנהל את הקהילה. אבל מה שיפה בליג אוף לג'נדס ובטורנירים שראיות מארגנים, זה שבסופו של דבר אתה לא צריך להיות תחת גוף מסוים או להיות חבר בקבוצה עם מלא ספונסרים בשביל להגיע לשם. זאת אומרת, אתה צריך להיות בסך הכל קבוצה טובה שיודעת לשחק אחד עם השני ויודעת להוות רמה מול הקבוצות שכרגע נמצאות ב-LCS. ואם יש לכם את זה, אתם יכולים להגיע. אני אישית מאמין שבארץ יש לנו את הרמה הזאת, וזה רק עניין של למצוא את השחקנים הנכונים שיהיו בקבוצה הנכונה עם הקורדינציה הנכונה והטימפליי הנכון והתקשורת הנכונה, בשביל להיות שחקנים באמת ברמה של LCS. אני חושב שהסקיל יש לנו. כן, נקווה באמת, אני חושב אישית שזה יהיה באמת מחזה מרהיב לראות איזושהי קבוצה ישראלית, זאת פתאום נראה איזה החומוס של יוסי, איזו קבוצה עם השם הזה ב-LCS, כן. זה יכול להיות ממש מצחיק. לא, כי אורנג' ג'וז זה לא מספיק ישראלי בשבילכם. כן, למרות שאני בספק שראיות יאשרו את השם הזה, אבל בוא נעבור לשאלה הבאה. עידו, לדעתך בעתיד, ככה יותר, בטווח היותר רחוק, האם תארגן טורנירים עוד יותר גדולים ואולי אפילו בינלאומיים? שאלה מצוינת. תראה, אני חושב ששווה להתחיל ממשהו, ואני חושב שהאליפות ישראל השנה היא בעצם ספתח לא רק לטורנירים של לול אפילו. אני יכול להגיד שאני חושב שעוד אנשים יבואו וכן ירצו לעלות את הכפפה ולעזור ולעשות טורנירים של קונטר סטרייק וסטארקראפט ומה שלא יהיה, על בסיס ובהשראת האירוע שאנחנו עושים, וזו המטרה שלנו בסופו של דבר. לגבי טורנירים לא ישראלים, זאת אומרת טורנירים בינלאומיים, נשאלתי את השאלה הזאת בעבר. אני חושב שמוקדם מדי לדעת, זאת אומרת, זה בכל זאת, אומנם לא האירוע הראשון, אבל האירוע הכי גדול שאני הרמתי בארץ, והוא עדיין קטן יחסית בהשוואה ל-LCS ו-ISF וכל הטורנירים הגדולים הבינלאומיים. אני שואף
כן יום אחד להגיע לראיות ולהגיע ל-ISF ולהגיע לדרימק ולעזור להם לעשות את הדבר הזה שהם עושים מצוין אפילו יותר טוב ולנהל טורניר בסדר גודל כזה, אבל עד אז אני מעדיף, אתה יודע, להישאר פה בארץ, לפתח עוד את הקהילה הישראלית. אני חושב שגם לנו מגיע שתהיה איזושהי תרבות גיימינג כמו שיש בגרמניה בארצות הברית. כן, בהחלט יש עוד הרבה לאן לשאוף. כן. אמרת שאתה בפלטינום 2 עכשיו, רוב האנשים שככה קצת מכירים את הסצנה הישראלית יודעים שבעצם הדמות שאתה הכי מזוהה איתה זה וייגר. כן. אז עלתה השאלה, כמה סקינים יש לך לווייגר? אני לא ציפיתי שאלות מהסוג הזה בראיון. יש לי את כולם, בשתי האקאונטים שלי, גם באיסט וגם בווסט. זה כולל את הסקינים שהם כבר לא למכירה כמו בית סנטה וקורנינג, וכמובן את הסקין הבא שיוצא הפיינל בוס וייגר. פיינל בוס, כן. המיני בוס is not a short joke. אני ווייגר, זאת אומרת, יש לנו מערכת יחסים מאוד מאוד בריאה, ואני זהו. ואתה זהו. אני האמת בפעם הראשונה שיחקתי וייגר, לא כל כך אהבתי אותו, לומר את האמת, וזה היה כשהייתי ממש נוב, זה היה עוד בזמני הבטא, ושחקתי אותו בטוויסטד טריליין הישן, ואמרתי, איזה דמות גרועה הוא, זאת אומרת, אין לו שום דבר. ואז חזרתי לשחק עם מש, ואחרי כמה זמן אני שוב שיחקתי עם וייגר, נתתי לו עוד הזדמנות, ומאז אני ממש אוהב את הדמות הזאת, לשחק איתה ברד גם כשלא צריך וגם כשיש לי גדי קונטר של וייגר, לא תמיד אני מנצח, אבל העיקר זה הכוונה. טוב, תשמע, פלאט 2 זה בהחלט מכובד, אם אתה מתעלם מהקאונטר פיקס ולוקח וייגר. נכון, כן. זה בהחלט נכון. לא ממליץ, אגב. כן. עכשיו, אגב, אני רק אזכיר את השאלה ששאלתי קודם על ישראלים ב-LCS, שאל אלון SG מ-FXP, והשאלה הבאה היא, מה אתה חושב על התפתחות הקהילה הישראלית? שאל טופ מ-FXP. אני חושב שלא לישראל ואני בפרט, כן, לא לישראל ואני בפרט נמצאים פה כבר 3 שנים כמעט. אנחנו התחלנו את הנושא הזה של אליפות הארץ, זאת אומרת, אני התחלתי את הנושא הזה של אליפות הארץ ב-2012 קרוב למועד פתיחתו של האתר, זה היה 4 חודשים אחרי. זה הפלאגשיפ שלנו, זה הדבר הכי גדול שאנחנו עושים בלא לישראל, זאת אומרת, היו לי צוותים בעבר ב-2012, ב-2013, הפעם יש צוות שונה לגמרי, זאת אומרת, כל הזמן הם מתחלפים, אבל אני נשאר... אני נשארתי כאן. אתה נשארת, אבל אתה לא בדיוק צוות, אתה גם משדר את האירועים, אתה לוקח חלק בכל הנושא הזה. אני חושב שההתפתחות של הקהילה הישראלית בשנתיים, אני יכול להגיד לך שמכמה עשרות אנשים שמשחקים לול ועושים גאטרים ב-V Games ב-2012, צמחנו לכמה אלפים שמשחקים לול, וכבר יש טורנירים עם כמה עשרות קבוצות ב-2013, ועכשיו היה לנו טורניר 128 קבוצות ב-2014, ואנחנו, לפי המידע שיש לי לפחות, שהוא לא בדיוק הכי אמין, אבל זה המידע שיש לי מהלייקים בפייסבוק שעשו לדף של לול הרשמי, יש משהו כבר 60-70 אלף שחקני לול בישראל, שזה... וואו. צמיחה מאוד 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 אדירה ומאוד מאוד חדה מעלה, ואני חושב שאתה יודע, בזכות העובדה שאנחנו התחלנו לפתח אותה בשלב כל כך צעיר שלה, כשזה היה רק כמה אנשים בודדים, אז היא גם יותר מאוחדת, זאת אומרת, הטורנירים כמו אליפות ישראל וזה, יש רק אחד וכולם מכירים וכולם יודעים וכולם רוצים להשתתף, ואני מאמין שאפילו ב-2015 יהיו לנו אירועים של לא 250 אנשים, אלא 800 אנשים ו-900 אנשים, ונוכל אפילו יותר מזה לעשות. בהחלט נקווה. השאלה הבאה, שכמובן מתקשרת למה שאמרת, כן. שעל דיסנסי מ-FXP, האם אתה מתכנן לארגן עוד תחרויות בעתיד? ללא ספק. אני חושב שהשאלה הייתה קשורה אם יהיו גם תחרויות בעולם, נכון? זאת השאלה שלו? לא. האם אתה מתכוון לארגן עוד תחרויות בעתיד? באופן כללי, אז כן. אין לי מה להגיד יותר מזה. אני מתכנן פחות תחרויות אונליין. אני חושב שיש אנשים, נגיד בפייסבוק, שאני רואה אנשים שהם מרימים תחרויות של 1 על 1, דברים חובבנים כאלה. וגם ב-FXP ובכל הפורומים האחרים. שיש אנשים כמו איי דניאל וונג ואקס רזניק וכל האנשים האלה שמארגנים טורנירים אונליין. נכון, זה לא טורנירים הכי מקצועיים, זה לא ESL, זה לא לישראל קאפ, אבל זה משהו שהוא מפתח את הקהילה ויש מלא כאלה. ואני אשים את הפוקוס על טורנירים שבאמת לא כל אחד יכול לעשות, כמו אליפות ישראל, כמו לארגן את זה במקום מסוים, בהיכל תרבות, שזה בכלל דבר ענק, ולהביא ספונסרים ולהביא דברים כאלה, כדי שישאר לנו הגרעין הזה של
גם מצד אחד לתמוך בקהילה עם טורנירים חובבניים שמתאימים לכולם, אולי טורנירים גם לברונז ולסילבר וכאלה דברים, וגם מצד שני לשמור על המקצועיות והפרופשיונליזם, מה שנקרא הרמה הגבוהה של התחרויות הבאמת באמת שנמצאות בטופ של הקהילה שלנו. כן, ואני... רציתי לשאול אותי את זה שוב? לא, זה בסדר, אנחנו ככה נזרום עם הכלבים שמתרוצים מסביב. יש הרבה כלבים. כן, אבל אני שמח שיש מישהו כמוך שבאמת מרים את הכפפה ועושה אירועים כאלה. אבל זו עוד שאלה ששאלו ככה, האם יש איזשהם תוכניות בעתיד לפתוח את הטורנירים, לפחות את הטורנירים באונליין, לשחקנים גם מחוץ לארץ? תראה, זאת שאלה שנשאלתי הרבה בעיקר משחקנים שבאופן אקטיבי משתתפים בטורניר אונליין. טורניר אונליין זה טורניר שמתנהל באינטרנט, ולאחר ניסיון שהיה לנו בטורנירים הראשונים ב-2012, עם שחקנים שבעצם מגיעים מחול ועושים קרי לקבוצה שהיא לא כל כך טובה, בסופו של דבר טורניר נדעו לקדם את הקהילה הישראלית, אז זאת הבעייתיות שנוצרה. הפתרון שלנו היה לעשות את מה שעושים ב-V-Games, ואני חושב שזה הפתרון הכי טוב. בסופו של דבר אנחנו שיחקנו עם זה, בהתחלה אפשרנו חוליסטים מה שנקרא, אחרי זה לא אפשרנו רק לישראלים לשחק, אחרי זה אמרנו מותר שחקן אחד מחול ושאר השחקנים צריכים להיות ישראלים. אני חושב שזה החוק שנמשיך להיות דבקים בו. אין בעיה שאם יש למישהו חבר מחול והוא רוצה להירשם איתו לתחרות זה בסדר. מצד שני יש מספיק תחרויות שהן לא ישראליות, שאפשר להירשם אליהן מכל המדינות, זאת אומרת יהיה סל, אתה יכול להיכנס ויש שם בטונות כל שבוע. ולכן אני חושב שהטורנירים האלה צריכים להיות טורנירים שהם לישראלים. כן, אם אתה רוצה להביא איזשהו חיזוק, חבר שאתה משחק איתו מלא זמן מנורווגיה או מהולנד או לא יודע מאיפה, אז כן נאשר את זה, אבל לא שכל הקבוצה תהיה בעצם הולנדית או נורווגית, אלא שהיא תהיה ישראלית. כן, זה בהחלט נשמע סביר, אני באמת זוכר, היו הרבה מאוד מחלוקות לגבי הנושא הזה לאורך השנים בטורנירים. רציתי לשאול אותך, ככה לסיום, איזה טיפ היית נותן לשחקן מתחיל, ויותר מזה אחר כך, איזה טיפ היית נותן לקבוצה מתחילה ששואפת להגיע רחוק ככה בסצנה התחרותית? תראה, אני אגיד לך מה אני ראיתי על based on past experience. על סמך ניסיון שבמהלך שנתיים ראיתי קבוצות עולות ויורדות. לדוגמה, הייתה קבוצה מאוד מאוד חזקה, עם שחקנים מאוד מאוד חזקים ב-2012, והשנה הם שיחקו בתחרות והם לא יעשו qualifiers, זאת אומרת לא הגיעו לגמר או לשחק המקום השלישי של אליפות 2014. אז לשחקן מתחיל, אני רוצה להגיד שהדברים האלה הם קורים. זאת אומרת, היום השחקנים שנמצאים בטופ לא תמיד יישארו בטופ, זה מאוד מאוד קשה להישאר בטופ. ולכן אפשר להגיע לטופ כי תמיד יהיה מישהו שיבוא אחרי. ומה שהכי חשוב זה להתאמן, זה להגיע למצב שרואים שאתה נמצא בערך באותה רמה כמו החבר'ה שנמצאים היום בטופ, שזה אומר לעשות נגדם משחקים ולראות מי טוב ולהתאמן וללמוד מאנשים. בכל דרך שאנשים אוהבים, יש אנשים שאוהבים לקרוא מדריכים ולראות מה השחקנים אחרים אוהבים לעשות, ואז אתה יודע, לאבד את זה כמו שהם רוצים. יש אנשים שאוהבים להסתכל על שידורים, על סטרימים של פרואים ולראות איך הם משחקים וללמוד מהם. יש אנשים שפשוט אוהבים לעשות טונות של רנקים ופשוט לראות איך מסתדר להם במשחק בעצמם. וכל שיטה היא בסדר. העיקר והכי חשוב זה אם שמים לעצמכם מטרה, להגיע לטופ, אז זה אפשרי. ואם ממש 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 מישהו ירצה בזה, אני חושב שיכול להגיע לשם. זאת אומרת, וככה במילה אחת, התמדה, בסופו של דבר. גם התמדה ונחישות. ונחישות, והדבר הזה של כאילו, גם אם לא מגיעים לשם, זה לא נורא, כי המשחק דורש כישרון, זה מה שהופך אותו לדעתי לספורט. הוא דורש כישרון, ולא לכולם יש כישרון, אבל כולם יכולים ליהנות ממנו, וזה מה שהכי חשוב לדעתי. אני מסכים איתך לגמרי, אני חושב שזה משחק שהיופי בו הוא באמת, הקומת למידה המאוד מאוד צלחנית שלו, והעובדה שאפשר לשחק אותו מהכי קאז'ואל להכי תחרותי שיש בעולם, וזה באמת מה שעושה את ליג אוף לג'נדס, משחק כל כך מיוחד, שמושך בסופו של דבר כל כך הרבה שחקנים מכל העולם. ובכל מקרה, אני הייתי The Sochen One מדרפפורס, עידו, תודה שהתראיינת היום.